יכול לפתוח את הנתונים ולראות שקרוב ל-50% מהמצוות אנחנו לא זוכים לקיים כל זמן שאין לנו את בית המקדש. כל איברי הגוף אתה רוצה שהכל יהיה תקין, הכל יעבוד, הכל יהיה בסדר גמור. בדיוק את אותו יחס תתן לכל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם תשמרו לעשות. פרשת עקב. אז על בעזרת השם אנחנו נרצה לעסוק בעניין של השבח של ארץ ישראל, ובתפקיד שלנו מה לעשות כדי שארץ ישראל תחזור למקום הטוב שלה. בפרשה הזו אנחנו קוראים את השבח של ארץ ישראל, ארץ חיטה ושעורה, ארץ נחלי מים, יוצאים בבקעה ובהר, ארץ אשר אבניה ברזל ומהריה תחצוב נחושת. משמיים תזמנו את הימים האלו, את הקריאת התורה הזו, דווקא לשבועות האלו שבהם גם אלו שעוסקים בתורה, בני הישיבות, מה שנקרא, יוצאים בסייעתא דשמיא לימי בין הזמנים ומסתובבים בארץ. אמנם השנה החיזבאללה הרס לנו את התוכניות, לצפון אי אפשר לנסוע ולדרום אי אפשר לנסוע, צריך להתמקד במרכז ארץ ישראל, אבל בכל אופן זה הזמן של ארץ נחלי מים, כשעם ישראל יוצא ורואה את השבח של הארץ הטובה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל. אז בשבוע הזה שעסוק בעניין של שבח של ארץ ישראל, נרצה לעסוק בזה חסר לנו משהו מאוד מאוד מהותי בארץ ישראל. הרמב"ן כותב בהמשך, נגיע לדברים שלו בהמשך הדברים, שעיקר קיום התורה והמצוות, רש"י כותב, הרמב"ן כותב, עיקר קיום התורה והמצוות זה דווקא בארץ ישראל. הפרשה הזו, שהיא מעריכה בעניין של שבח של ארץ ישראל, נשים לב שקריאת התורה, שאותה קוראים ביום שני וחמישי, זה קריאת התורה מאוד ארוכה. למה? חשבתי אולי אפשר להגיד על דרך הלצה, אבל הלצה כואבת מה שנקרא, שבעצם בין הזמנים, האנשים פחות עסוקים בלימוד התורה. אז כדי שבן אדם יקרא משהו בתורה, אז התורה כתבה פה, נתנו פה קצת אריכות יותר. אבל גם בקריאת התורה, לא נעים להגיד, אבל לפעמים אתה יודע, אנחנו ככה נרדמים, או פחות שמים לב. אז פה התורה מעריכה, וקוראים, פתאום אתה תופס, מה קורה פה? למה הוא כל כך מעריך? ואז לפחות אתה מספיק איזה שפסוק 2, מתוך קריאת התורה, אתה מספיק לשמוע, אז לפחות קיבלת את זריקת החיזוק היומית, את דברי התורה הקדושה, שזה בעצם החיות של האדם, מגיע מדברי התורה הקדושה. בפרשת השבוע שלנו, מדברת התורה, כמו שאמרנו, על השבח של ארץ ישראל. בהמשך הפרשה, בפרשת והיה עם שמוע, שזה אנחנו רואים מדי יום בקריאת שמע, בבוקר ובערב, אומרת התורה הקדושה ככה, ישמרו לכם פן יפתה לבבכם, וסרתם ועבדתם אלוהים האחרים והשתחוויתם להם, וחרף השם, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה, ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם. השאלה, מה הקשר בין המשפטים? לפני רגע אומרים לנו, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה, רגע אחר כך אומרים לנו, ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאותן לידכם. מה קורה פה? אז אומר רש"י, הציבי לך ציונים. רש"י מביא דברי חז"ל בספרי, הציבי לך ציונים, כתוב בפסוק שעם ישראל צריך לשים לו סימנים, סימני דרך. זאת אומרת, גם כאשר עם ישראל גלה מארץ ישראל, הוא לא נמצא בארץ ישראל במקום שבו קיום התורה והמצוות במקום האופטימלי, גם שם תציבי לך ציונים, זאת אומרת שכשתחזרי בעזרת השם לארץ ישראל, כשתגיע הגאולה, שזה לא יהיה לך חדש. מבואר מדברי רש"י, שלכאורה קיום המצוות בחוץ על הארץ הוא בכלל, זה מעין רק זיכרון, בכלל מה שנקרא זכר למקדש, בכלל לא משהו אמיתי. הרמב"ן חולק עליו, הרמב"ן בפרשה שלנו שולח לדבריו בחומש ויקרא, ששם הוא כותב שבעצם ודאי שקיום המצוות קיים גם בחוץ לארץ, בכל אופן דבר שהוא מצוות הגוף, שייך גם בחוץ לארץ. אבל עיקר השפע הרוחני שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל, זה דווקא בארץ ישראל. וארץ ישראל נמצאת תחת השגחה שמימית מיוחד, כמו שאנחנו קוראים בפרשת השבוע שלנו, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, מראשית שנה ועד אחרית שנה. זו ארץ שיש בה השגחה פרטית, הרמב"ן בפרשת אחרי כמדומני, מעריך בעניין הזה, בשבח של ארץ ישראל, ובייחודיות של ארץ ישראל, של המקום הקדוש ברוך הוא השפיע לעם ישראל את השפע שלו, זה אך ורק בארץ ישראל. ושם יש השגחה פרטית מיוחדת, יוצאת מגדר הרגיל, על כל יהודי ויהודי בארץ ישראל. בפרשת השבוע שלנו מתחילה התורה הקדושה עם העניין, כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם תשמרון לעשות. השאלה שנשאלת היא, מה זה כל המצווה? התורה יכלה להגיד, המצווה אשר ציוויתי אתכם תשמרון לעשות. מה זה כל המצווה אשר ציוויתי אתכם? אומר על כך רבינו אור החיים הקדוש את המשל הבא. ידוע שבגוף האדם ישנם 248 איברים. עכשיו, לו יצויר שחלילה חלק מהאיברים לא עובדים. בוא נניח האצבע הקטנה ברגל לא עובדת. אז האם ננחם את האדם, נגיד, מה אתה רוצה? 247 איברים עובדים? אז בסדר, אז איבר אחד לא עובד, לא נורא.
על אחת כמה וכמה אם מדובר, כל כף הרגל לא עובדת וכואבת, האם נוכל לנחם את האדם? מה אתה רוצה? אמנם מציק לך, אבל בכל אופן, אל תתנחם במצב שאר האיברים בסדר. עוד יותר מזה, איברים יותר מרכזיים בגוף האדם. האם אפשר לנחם בזה שיש דברים אחרים שכן עובדים? ודאי שבאדם צריך להסתכל על חצי כוס המלאה, כמו שכתוב, אבל בכל אופן, עדיין, הקושי הוא קושי, אי אפשר להתעלם ממנו. אומר אור החיים הקדוש, זה מה שהתורה באה ואומרת לנו. כל התורה אשר אנוכי מצווה אתכם תשמרו לעשות. כמו שאתה מבין שאת כל מצוות, את כל איברי הגוף, אתה רוצה שהכל יהיה תקין, הכל יעבוד, הכל יהיה בסדר גמור. בדיוק את אותו יחס תתן לכל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם תשמרו לעשות. הוא אומר ככה, ישנם יהודים שלוקחים לעצמם מצוות מסוימות, ובזה הם מהדרים, ובזה הם עושים כל הדקדוקים וכל העניינים. אבל יש דברים אחרים שאומרים, טוב, זה מחוץ לקונצנזוס, זה לא שייך אליי, זה מישהו אחר ישמור. אומרת לנו התורה הקדושה, לא. כל התורה אשר אנוכי מצווה אתכם, כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם, תשמרו לעשות. אתם צריכים לשמור את כל המצוות כולם. לא להגל פינות ולהגיד, זה לא קשור אליי, וזה כן קשור אליי. הכל שייך אליכם, בדיוק כמו שכל איברי הגוף שייכים לאדם, והוא לא מוותר על שום דבר מהאיברים שלו, בדיוק אותו יחס צריך האדם לתת למצוות התורה, שהוא בעצם מצווה לקיים אותם. אומר לנו חז"ל, העניין של קיום המצוות זה בעצם מכוון, כל מצווה מכוונת כנגד איבר שבגוף, ובעצם זה אותו רעיון של דברי אור החיים הקדוש, כל המצווה תשמרו לעשות, כמו שכל איבר בגוף אתה רוצה שהוא יהיה קיים, ככה כאן תקיים את כל המצוות, שבעצם הם אלו שנותנות את החיות לכל האיברים. עכשיו, מי שמכיר את מניין המצוות יכול לפתוח את הנתונים ולראות שקרוב ל-50% מהמצוות אנחנו לא זוכים לקיים כל זמן שאין לנו את בית המקדש. אז צריכים לקחת חיזוק גדול מהדברים האלו ולומר לעצמנו איך אנחנו יכולים לשבת רגל על רגל ולהגיד ברוך השם אנחנו מקיימים מצוות, ברוך השם נמצאים בארץ ישראל, ברוך השם לומדים תורה, ברוך השם עושים כל מיני מצוות חשובות, שומעים שופר ולולה וסוכה ואוכלים מצה, הכל חשוב, זה ודאי שזה מצוות השם. אבל איך אנחנו יכולים לשבת רגל על רגל ולהיות רגועים ולהגיד, טוב, בסדר, אנחנו מקיימים את המצוות, אבל יש המון מצוות שאנחנו לא זוכים לקיים אותם. יש למעלה מ-50% או קרוב ל-50% מהמצוות, שכל זמן שלנו את בית המקדש, אנחנו לא זוכים לקיים אותם. אז כמו שאנחנו רוצים את כל עברי הגוף, אנחנו לא מוותרים על מה שאומרים, טוב, מסתפקים במועט, במה שיש לנו, וזהו, לא. אנחנו רוצים הכל, ככה גם כלפי קיום המצוות. אנחנו צריכים להכניס ללבבות שלנו את התשוקה, את הרצון, את ההשתוקקות לזה שנוכל לקיים, בעזרת השם, את כל המצוות, ולא לוותר על חלק מהמצוות, להגיד, טוב, זה לא קשור אלינו, מצוות קורבן חטאת, קורבן עולה, קורבן שלמים, ועוד וכהנה מצוות, יש ים של מצוות שלא נוהג כרגע בימינו כל זמן שלנו בית המקדש. אז כמו שנחזור ונאמר, כמו שאנחנו רוצים את כל האיברים, שהכל יהיה בריא, והכל יהיה תקין, והכל יעבוד כמו שצריך, בדיוק את אותו יחס אנחנו צריכים לתת לעניין הזה, שאנחנו רוצים לקיים את כל מצוות התורה. אומרים לנו חז"ל, ישנם שני פסוקים, יש פסוק שאומר מגדיל ישועות מלכו ועושה חסד למשיכו לדוד ולזרעו עד עולם. ישנו פסוק שאומר מגדול ישועות מלכו ועושה חסד למשיכו לדוד ולזרעו עד עולם. כידוע לנו בברכת המזון, שזה פרשת השבוע שלנו, ויאכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. אז ביום חול אנחנו אומרים מגדיל, ובשבת אנחנו אומרים מגדול, שבת, יום שיש בו מוסף וכו', יש כל מיני מנהגים בעניין הזה. אבל בכל אופן, זה כתוב בפוסקים את העניין, את השינוי הזה בין מגדיל לבין מגדול. אבל אחרי הכל הפסוק, ודאי ששינה. מקום אחד כתוב מגדיל, מקום שני כתוב מגדול. השאלה שנשאלת היא, מה כתוב פה? אומר המדרש, מדרש שוחר טוב, למה נאמר מקום אחד מגדיל ומקום אחד מגדול? לומר לך שהישועה של עם ישראל לא תהיה בשלב אחד, לא יהיה בבום. זאת אומרת, לא יהיה מצב של חושך מוחלט, של גלות מוחלטת, ובבת אחת מתוך הגלות המוחלטת נצא לתוך הגאולה השלמה? לא. למה? מכיוון שהגאולה תבוא בשלבים, תבוא בצרות, ועם ישראל לא יוכל לקבל את זה בבום אחד. הזוהר הקדוש אומר את אותו רעיון, אבל בצורה קצת יותר עדינה ויותר נחמדה. הזוהר הקדוש אומר ככה, אדם שהיה במדבר, אדם שהיה בבית האסורים, חבוש בבית האסורים, והוא היה בבית האסורים של פעם. לא כמו היום בימינו שיש תנאים, בכל אופן ודאי אם אתה מחבל נוח'בה, אז ודאי שיש לך תנאים טובים. אם אתה יהודי אז תנאים יותר קשים. אבל בכל אופן, אם התנאים של פעם שהיו ממש בבור, אנשים היו נמצאים בבור ולא ראו אור יום. אדם היה בבור עשרות שנים, עכשיו החליטו להוציא אותו. והיה אם יוציאו אותו בבת אחת, מהחושך המוחלט אל האור המוחלט, האדם יסתנבר ויתעבר לחלוטין. העיניים שלו לא בשאלות להסתגל לכזה שינוי דרמטי בין חושך לבין אור. אז מה עושים? בשלב ראשון מתחילים לפתוח איזה
קודחים מזה חור במרחק של 3 חדרים ממנו, ואז מתחיל להיכנס קצת אור יום, פותחים את הדלת לאט לאט, עוד דלת ועוד קצת ועוד קצת, ואז מתחילים קצת לתת לו להתחיל להסתגל. אחר כך מגדילים את החור, אחר כך יותר, אחר כך מעבירים אותו כבר לחדר היותר קרוב, לאט לאט לאט, עד שבסופו של דבר אפשר באמת להוציא אותו לאור, כי הוא כבר עבר את התהליך של ההסתגלות. אבל אם זה יהיה בבום אחד, האדם לא יוכל להסתגל, הוא יתעבר. אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל היה בשפל המדרגה בשיא הגלות. כאשר עם ישראל יצא מהגלות, זה לא יוכל להיות בבום אחד, כי אלמלא כן, עם ישראל יתעבר ויסתנבר. אז הגאולה תהיה מוכרחת לבוא בשלבים, עוד שלב, ועוד שלב, ועוד שלב, ועוד שלב, ויכול להיות שלכן אנחנו קוראים בשבועות האלו את השבעה דנחמתא, 7 ההפטרות של הנחמה, שהן בעצם מרמזות לעניין הזה של הגאולה, זה בא להגיד אולי שהגאולה גם כן תלך בשלבים, על פי דברי חז"ל הקדושים, שחז"ל מספרים, שני המוראים הלכו בבקעת ארבל, והם ראו את הזריחה בוקעת, הרי השמש, עלות השחר זה שלב, ועוד שלב, ועוד שלב, זה קודם חושך מוחלט, ואחר כך מתחיל, לאט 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 מתחיל להיות אור. אומר אחד האמוראים לשני, כך תהיה גאולתם של ישראל. בבבלי זה מופיע, כך הייתה גאולתם של ישראל, כך היא גאולתם של ישראל. בירושלמי זה מופיע, כך תהיה גאולתם של ישראל. זאת אומרת, הגאולה של עם ישראל לא תלך בבום, חושך מוחלט, ומיד אחר כך אור מוחלט. אלא תהליך כזה של חושך ואור משמשים בערבוב. ואנחנו נמצאים בסיטואציה הזו בדיוק. מצד אחד עם ישראל גר בארץ ישראל, חווה ניסים על גבי ניסים נפלאות, יחד בתוך כל המלחמה הקשה הזו שנכפתה עלינו. אנחנו עדיין נמצאים כל הזמן בניסי ניסים, בהצלחות מסמרות שיער מצד אחד, מצד שני גם קשיים, וגם בנושא של רוחניות, אנחנו מצד אחד מצליחים בהמון תחומים, מצד שני מתמודדים עם קשיים, מצד שלישי יש כוחות הרע, מה שנקרא ערב רב בלשון חז"ל, שזה הדיינים, ראשי העם, כמו שהזכרנו בשבועות קודמים, בדברי הזוהר, שהדיינים, ראשי העם, הם אלו שיהיו שייכים לערב רב, והם אלו שינסו לעכב את הגאולה. אנחנו נמצאים במקום הזה, שבין האור לחושך, כאשר עם ישראל יוצא מן החושך, הוא אמור להגיע בסייעתא דשמיא אל האור הגדול. אבל כדי שזה יקרה, אנחנו חוזרים ואומרים את דברי חז"ל הקדושים. הם אומרים לנו מפורש, כדי להגיע למצב הזה, שנוכל לחזור לבית המקדש, ונוכל לקיים את כל המצוות, כמו שהזכרנו קודם, שכל המצווה תשמרו לעשות, זאת אומרת שהתפקיד שלנו לרצות לקיים את כל המצוות, אז יש לנו תפקיד אחד ויחיד, והתפקיד הוא פשוט לפתוח את הפה, כי התפקיד הזה תלוי בנו. כי חז"ל הקדושים אומרים לנו לפסוק, אחר ישובו בני ישראל, וביקשו את השם אלוקיהם, כשעם ישראל יחזור ויבקש, אז זה יקרה. אז יש לנו תפקיד ברור מאוד שמדבר אלינו. כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, הפסוק עצמו אומר, באחרית הימים, והפסוק, כל הפסוק שם בנביא מדבר על הסיטואציה, שעם ישראל יתכנס לארץ ישראל, יגור בארץ ישראל, אחרי הזמן הזה, ישובו בני ישראל, וביקשו את השם אלוקיהם ודוד מלכם, ופחדו אל השם ואל טובו באחרית הימים. אז זאת אומרת, מפורש בדברי חז"ל, שזה יהיה התפקיד שלנו באחרית הימים, פשוט לעשות דבר אחד, לפתוח את הפה, ופשוט לבקש. אז בואו נתאחד, כולנו, כל יהודי ששומע את הדברים, לבוא, לפתוח את הפה של כל יהודי, בכל מצב רוחני, איפה שאתה נמצא, תגיד את המילים האלו, ריבונו של עולם, אני פלוני בפלונית, מבקש מפניך, לא משנה מה אני ואיך אני נראה, אני מבקש מפניך, מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובניין בית המקדש. אם התחברתם לתוכן של הדברים, אז תשתפו בבקשה 2 יהודים נוספים, מהערוץ החדש שלנו, כדי שיהיה לכם זכות בקירוב הגאולה בחסד וברחמים.